אסי, אתה נראה מאוד חתיך במצלמה. לא, אתה מת עכשיו. מה יש? אתם מלחיצים אותי? מה קרה? בואו תראו את מאחורי הקלעים של הפרסומת של חישגד. reception. צריך לקצר במקום שהוא יגיד 3 או 4 פעמים. פעם אחת לא? כאילו פתאום טקה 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 אני השכנה החמודה שבאה עם מוגה לברך את הדייר החדש. בשכונה שלי אני אוהבת לאפות ואף אחד לא אוכל, אז תמיד זה יושב. חבל שלא הבאתי לך, עשיתי עוגיות טעימות. אם תגרד חישגד, לא תוכל לקנות דירה במגדלי איור, אבל לפחות תוכל לזכור את הדירה שתמיד חלמת עליה. נכון, אז אני אומר לא צילמו את זה שהוא גירד חישגד. זה די מסובכת לך הפרסומת הזאת בעצם, שחושבים על זה. הוא מצא את עצמו בדירה... בדירת חלומותיו. כן, עם שכנים מאוד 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 חלומותיו, שכני חלומותיו. שכני חלומותיו. נחמד השכנים שבחרו לי. היה לי כיף לשמוע שאלו השכנים שלי. מגדלי איור זה היה חלום שלי מזמן. זה לא באמת מה שהוא ראה, הוא סך הכל גר בדירה מאוד נחמדה, אבל לא בדירת יוקרה. אבל הוא יצא מהבית והוא מבסוט. לאבא שלי, פעם א', קודם כל זכינו, חישגד, כן, זכינו ב-30,000 שקל, גירדנו, וזכינו. אקשן! ואקשן! זה רציני מדי כבר, מה אני אסביר? אפשר חצי לחייך! מה לעשות? תגידו הוא בסטרס שם, כמה פרצופים צריכים לעשות? לחייך, להפסיק, לעשות... אז עזוב, תקשיב. You can't always get what you want. איך אני בסוף שר? You can't always get... אני עושה את זה כל יום, תן קצת לעשות חידוש. מי אתה? אני הסטנד. אנחנו לא גרים באותו בניין. באותה קומה. גם לא באותה קומה. באותה דירה? גם לא באותה עיר. בשכונה? לא, הוא גר במושב, אני גר במרכז תל אביב, וזאת האמת. כן. הרי הכל חלום שמתנפץ בסוף. נכון. נכון. I knew she would meet her connection, and her feet was a footloose man. You can't always get what you want. You can't always get what you want. No, you can't always get what you want. But if you try something... מנו! יאללה, בחרו את העוגה. כן? יש זמר, יש דוגמנית, ומחפה והאפק, זה סקנה. והוא מסובב את הראש ורואה בעצם שהדירה שלו היא לא דירת חלומותיו, ולא שכני חלומותיו. נכון, אולי לא תגור במגדל יוקרה, אבל היי, לפחות תוכל לעזוב את הבית של ההורים. אני תמיד, כשאני רואה חישגד, הולכת ואני קונה. When I saw her today at the reception, a glass of wine in her hand, I knew she would meet her connection, and her feet was a footloose man. You can't always get what you want. You can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try sometime, you might find you get what you need. נכון, אולי לא תגור במגדל יוקרה, אבל היי, לפחות תוכל לעזוב את הבית של ההורים. חישגד, בוא נזח לכסף.